בשם השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמה וירוויח. בשעה טובה, סימן טוב. אנחנו היום לוקחים את האתרוג שבירכנו עליו, כל חול המועד סוכות, יחד עם 4 המינים, עם 3 המינים הנוספים, אתרוג, לולב, ערבה, הדס. והיום, סייעתא דשמיא, אנחנו מראים לכם שאנחנו נפרוס ונשלח ברכות בכלל על עמו ישראל. אנחנו יודעים שהאתרוג התימני, במיוחד תימני, במיוחד הזן שלו הוא מרפא כל דבר, דם, מחלות, סגולות, פריון, ממש הרבה דברים. ובמיוחד אתרוג שבירכנו עליו, ובמיוחד שמברך עליו אדם שהוא שומר תורה ומצוות, ירא שמיים, כמובן, ושיש בו סגולות גדולות. אנחנו היום נתחיל לפרוס את הזה, וכל פרוסה נאמר את היהי רצון שלו. ניתן לקבל את הגרעינים שלו. זה אתרוג שהוא ללא מיץ. זאת אומרת, הוא לא לימוני, והוא אינו מורכב, בדוק. את האתרוג הזה הבאנו השנה בגלל שנת שמיטה מפרדס פרטי באזור דרום, וברוך השם מצאנו אתרוג שהוא כשר למהדרין, והוא ממש זכינו לקבל אותו לידינו. ועכשיו אחרי שבירכנו ואנחנו הגענו לתקופת הגשם, זמן הזריעה, זמן חורף, ומברכים משיב הרוח מוריד הגשם. וכן היום בערב יום שני, זן ומרחשוון, נאמר היום ברך עלינו, תן טל ומטר על פני אדמה וכו'. יש עניין גדול שאנו נחתוך אותו ונפרוס. סייעתא דשמיא, יהי רצון מלפניך, השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שתשלח רפואה שלמה לכלל או מעמו ישראל, בארץ ישראל ובגלויות ובכל העולם, יהודים קדושים וטהורים, שלח להם רפואה שלמה ברמ"ח איבריהם שס"ה גידם, אמן כן יהי רצון. נברך הפרוסה הראשונה שנעשה עד שנגיע לגרעינים, שהוא הארי שבאתרוג, שזה חשוב מאוד. גם הפרי שלו, נסתכל, ממש זה יהיה לכלל החולים בעזרת השם, שישלח להם רפואה שלמה ברמ"ח איבריהם שס"ה גידם, במיוחד לאלה שחולים במחלות הסרטן, הדם וכלל המעיים. יהי רצון בפרח השני לברך את אלה שעדיין לא הגיעו וממתינים לזיווגים הגונים בעזרת השם, זיווג הראוי לבנות ישראל ובחורי ישראל בארץ ישראל ובגולה בעזרת השם בכל מקום, וכן שישיב את בנינו מהגולה בעזרת השם. שוב אנחנו נגיד רפואה שלמה לחולי הסוכרת ולמחלות קשות שהם חשוכי מרפא בעזרת השם, אמן ואמן. תראו איזה יופי, ממש לבן. תכף נגיע לגרעינים, בעזרת השם שישלח בעזרת השם ישועות לאלה שרוצות פריון, פרי בטן, זוגות המקודשים בקדושה ובטהרה, לשמרות תורה ומצוות,
בכלל עמו ישראל, בארץ ישראל ובגולה, בעזרת השם. תראו, הגענו לגרעינים. הגרעינים הם חלק גדול מאוד באתרוג. תראו, האתרוג הוא לא לימוני, והאתרוגים האלה, הגרעינים האלה, יש בהם סגולות רבות, רבותיי. הגרעינים האלה, במיוחד באתרוג, שהוא אינו מורכב, אתרוג תימני בלבד. שום אתרוג, על פי גדולי דור, שהם מעדיפים את האתרוג הזה שהוא אינו מורכב. כמובן צריך לבדוק שהוא לא מורכב, לא להסתמך על המוכר שהוא אומר שהוא, וגם שלא יהיה שביעית וכל הדברים מסביב, ומאושר על ידי רבני ישראל. כן, שוב, יהי רצון בעזרת השם שיפקח את עיניהם של עיני ישראל לראות את האמת, להתקרב לתורה, לעשות בתשובה שלמה בעזרת השם. תראו שוב, הגרעינים שאנחנו מדברים עליהם הם ממש סגולה. שוב אני אומר, ניתן לקבל גרעין מהאתרוג הזה, זה סגולה גדולה, וכמובן נעשה את ההשתדלות שיגיע אליו בדרך כל דרך, וכמובן בתמורה שיתרום ולו שקל אחד או כמה שהוא רוצה עבור הבחורים שלומדים בעזרת השם, או עבור התנועה שלנו שמטפלת בעניינים של קדושה, בסייעתא דשמיא. יהי רצון מלפניך, השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שיפתח את העיניים לבחורי ובנות ישראל, שהם יוצאות עם גויים בעזרת השם, וישובו אל ביתם, לבית היהודי, ויקימו אותו על אדני התורה בעזרת השם, ושיהיו שנואים או על הבעלים הגויים, או על הנשים הגויות בעזרת השם. אמן ואמן. ניתן לקבל, שוב אנחנו נמשיך, תראו את האתרוג, ממש את האתרוג אינו לימוני, והוא אינו מורכב. רבותיי, תראו, הגרעינים האלה הם שוכבים על הכנוס. זה מראה, יש להם את הבתים שלהם לכל אתרוג, לכל גרעין, וסגולה גדולה, מאוד מאוד. וזה הרבה סגולות לכל מיני דברים. רבותיי, פרנסה, זיווגים, שמחת חיים, הצלחה, הצלחה בעסקים, הצלחה בפרנסה, למציאת בית מהר לאלה שמחכים, ולא להיות תלויים בממשלת הזדון שלנו שיש היום. בעזרת השם שיחזיר אותם בתשובה שלמה. נברך את אלה שבאמת עמלים למען היהדות, למען התורה הקדושה, שהם מחייבים את עצמם או מתוך אילוץ או מתוך חובה לשרת את היהדות בעזרת השם. וכן יהי רצון ונאמר אמן. שוב אנחנו רואים פרוסות, תראו כמה את הפלח הוא לימוני, לא לימוני, ממש כל גרגיר יש לו את הבית שלו, ממש. זה מראה שזה אתרוג מאוד מאוד מיוחד, ברוך השם. גידולו עמלו עליו קשה מאוד. ברוך השם, הנה אנחנו ניתן לקבל גרעין אחד, כי זה סגולה, ואפשר לבשל אותו אפילו, בתוך מרק, בתוך זה, וממש לקבל את הסגולה ממנו, כי מה שחתכנו לא יחזיק מעמד עד שזה יגיע אליכם, כי המרקם שלו כבר מתחיל להתבשל יותר מדי, ובעזרת השם שנתבשר בבשורות טובות, ישועות ונחמות. אמן ואמן.